אז מה קורה חברים? היום אנחנו הולכים לברוח מהשוטר, רק יש ברצפה מלא מים. תראו, אני הולך על מים. למה ככה? אפשר לשנות את האפקט הזה. אני לא אוהב את האפקט הזה ככה. זהו. בסדר, אבל בואו... איך סתירו? מה? הוא תופס? הגנב הזה... אוקיי, לא ידעתי. גנב, תעזוב אותי. בואי גנב מהגיהנום. זה היה. בואי גנב מהגיהנום. אבל מה יש לגנב הזה? אני גם גנב. ראיתם פעם גנב אורג גנב? טוב, היי בייבי שרק שרק יש קרה שפה יש בייבי וואו, ראיתם את זה אבל? ספרינקל, אל תקשיב לספרינקל שאני אומר, זה היה שם כזה שכתוב עליו רק ל-VIP, רק למי שקנה את ה-VIP. אתה בוא אני אראה לך מה זה. זה שאתה צריך לתת לי לא ליפול. וואו, צריך ללחוץ. אוי זה לא. אני אראה לך מה זה. טוב, בעצם חברים, מה? טוב, אבל בעצם חברים, שאלתי אתכם אם אתם רוצים שאני יעלה עם סרטוני רובלוקס. חברים, שאלתי אתכם אם אתם רוצים שאני יעלה סרטוני רובלוקס, ואמרתי המטרה 20 לייקים להיום, ואז פשוט התחרטתי על זה. הוא בא! הוא יכול לעלות במדרגות. אני זוכר שהוא לא יכול לעלות. נו זוזו! לא. לא, אבל אני באמצע סרטון טוב. תתעלמו מזה, זה לא מה שהיה צריך לקרות עכשיו בסרטון. גם זה לא. אבל אני עוד אחסל אותך, טעום. זה לא היה קטע מהסרטון שצריך להיות. עכשיו אני אראה לך, וגם זה לא היה קטע שצריך להיות. שאני בורח ממך, מלא. אני אתנהג יפה, אל תדאג אדון שוטר. שוט. ניצלתי. היי, היית יכול כבר לעלות משם. סתם עליתי את כל המדרגות האלה. אוי מלא. סולם. למה זה קורה לי? טוב, בסדר. פעם אנחנו הולכים לחסין אותו. טוב, אנחנו הולכים לחסין אותו. הבנתם אותי? חסין אותו. מהיום הוא הולך ללמוד. לא להתעסק אותנו לעולם.
לעולם. נפלתי. אימא'לה, נפלתי. הוא יגלה אותי. הוא יגלה אותי. בוא נעלה לכאן. קוראים לי... מה? צריך ללחוץ. Endure that island. טוב, הנה. הצלחתי סוף סוף. הנה, סיכן. למה נתקעתי שם? תתעלמו ממה שהיא שם. לא, גם מזה תתעלמו. וגם מזה. אבל בואו נחזור. נלך. לא זה עד כדי כך החזיר אותי לשם. אין פה צ'ק פוינט, לא הבנתי. אין פה צ'ק פוינטים. זה בטח בצ'ק פוינטים. לא. אתם לא רציניים. אתם רציניים איתי. עוגיות. סבא שאוהב עוגיות. אתה אוהב עוגיות? טוב, זה כמו הרגיל. רק שכאן אני יותר מה זה? אנחנו לא מתתי. זהו, איזה מזל. אחרת הייתי מתקשר למשטרה אני בורח מהמשטרה, אז מה הקשר למשטרה? וואו. מה זה? יש פה זמן. ראיתי את זה בסרטון. מה זה? יש פה... טוב. מה זה? יש פה שערה. אז חברים, חזרנו ואני אשתדל הפעם לא להגיד את זה. פאק. אוי. פאק. אני אשתדל הפעם לא להגיד את זה. טוב, אני קרוב למישהו שבכלל לא מפחיד. אני מתקרב לגולגולות האלה שמתגלגל. סתם. ניי. וואו, יש פה כאלה. אפשר מה זה? אני יושב על כיסא. ישבתי על הכיסא. איזה צחקות. איזה צחקות של החיים, צחקות של אני אשתדל לא להגיד צחקות. אוקיי, נעבור את זה בשלום. אני מבטיח. נעבור את זה בשלום. אני מבטיח. שברנו את זה בשלום. לא הבנתי, צריך ללכת על האדומים או לא ללכת על האדומים? זאת השאלה. אולי יהיה לי גם שאלה בתיאור. אולי יהיה לי גם שאלה בתיאור. בתיאור של הסרטון. בוא, אני אציל אותך מהכלא, אל תדאג. אוי לא.
תעזוב אותי, אני אוציא אותך מהכלי. אל תדאג חמודי שלי, אל תדאג. באמת הוצאתי אותו מהכלי? לא באמת הוצאתי אותו מהכלי. מה אתה חושב ככה? תתעלמו מכל הרעשים, זה רעשים של אנשים מעצבנים. בינתיים כבר עבר איזה 10 דקות מאז שאני מעלה את הסרטון, שבוינג, זה כיף לי. אני הייתי בטרמפולינות, זה היה כיף. עוד טרמפולינה, בזכות מה שאמרתי. אבל פה זה היה טרמפולינה שלא הולכת. מה זה? זה הולך להיות עליי בקרוב ואני הולך למות? אוי, מה זה שהוא? דמיינתי שהיה פה, שפה היה... תביא את הטלפון שלי, קח את זה, תביא את הטלפון שלי. זה שלך. זה שלך. קח. נראה את זה זה לניצן? שלך. לא שלך. כן, ניצן. תתעלמו מזה, זה היה סתם חרטה ברטה. זה מעצבן. ככה נמשכים החיים. בוא נשתה עוד. אני צמא מאוד. הוא מפליץ. מלא. איזה צחקות היה, נכון? הלכתי ככה, עושה סיבובים, חלמתי. בסדר, בוא נלך לכאן. קודם היה שאני לא כל כך הבנתי מה עושים. אז ביקשתי ממכם רק אל תפליץ עליי, כמו שאני מכיר. עוד פעם מתחיל להפליץ לי בכל הרחובות. ולמה הוא לא עובד? אוי לא, זה הכי מעצבן בעולם. אנחנו מתקרבים לשלב הכי מעצבן בעולם. במשחק הזה. אוקיי, אנחנו מתקרבים. מתקרבים לשלב הכי מעצבן בעולם במשחק הזה. ביי, מה תצא? מה? מה עשית? נכון. טוב, זה ברור השלב הכי מעצבן בעולם במשחק הזה. זה השלב הכי מעצבן בעולם במשחק הזה. רק 10 מהאנשים יצליחו אותו, ואני אחד מהם. סתם, זה הכי קל שיש. הנה זה הגיע, והנה הוא הגיע. מגלגל המלאכים הראשון לשמו.
כיף, איזה כיף לי, איזה כיף לי, אני עולה. היום אני על הדברים הכי מעצבנים בעולם. סוף סוף יצאתי אני יצאתי מכאן. היי מלא הטבח פה. עזוב אותי, אני מבטיח, עזוב אותי, רק תעזוב אותי, הנה זה, אני בא אליך חמודי שלי. אבל הוא רודף אחריי. כן. הוא נתקע בקיר. איזה פרש. טוב, עכשיו הוא בא מהצד השני. הוא בא מהצד השני. יש! עוד פעם! לקפוץ. יש! מצאתי את זה. מה זה? או, אמא. וואו, זה היה הכי קל בעולם. טוב, עכשיו מגיע השלב הכי מעצבן בעולם. להילחם בך. טוב, כשהגיע הזמן לפוצץ אותך. אתה תפוצץ אותי. לא, אני מפוצצתי את כל החיים, אני לא מוריד מכלום. תפס אותי. וואו, הוא לא זז. אז אני יכול להרוג אותו כמה שבא לי, והוא לא זז אליי. נראה לו ברגליים, וברגליים זה לא מוזיז. זהו, הרגתי אותו. זהו. מה, אני לא יכול להפוך לכלום? למה? הייתי יכול... מה זה? יש שם מפתח ומשהו. אם אתה תפתח לי, מה אני יכול לראות פה? אנשים ש... אז כאן זה היה חדר הנעול. טוב, אז אני חושב לא יודע. אני רק אלך להתחבק עם כולם. אפילו עם הטוסיק של השמן הזה. טוב, אז זה הכל היום, חברים. אם נהנתם מהסרטון, אל תשכחו להירשם לערוץ ולהפעיל את הפעמון, לשים לייק ולשים לייק לסרטון, ויאללה ביי.